פרק ו. ויוסף עוד דוד אל כל בחור בישראל 30 א'. ויקום וילך דוד וכל העם אשר איתו מבעלי יהודה להעלות משם את ארון האלוהים אשר נקרא שם אדוני צבאות יושב הקרובים עליו. וירכיבו את ארון האלוהים אל עגלה חדשה ויסעוהו מבית אבינדב אשר בגבעה, ועוזה ואחיו בני אבינדב נוהגים את העגלה חדשה. ויסעוהו מבית אבינדב אשר בגבעה עם ארון האלוהים, ואחיו הולך לפני הארון. ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני אדוני בכל עצי וראשים ובכינורות ובנבלים ובתופים ובמנענעים ובצלצלים. ויבואו עד גורן נכון, וישלח עוזה אל ארון האלוהים ויוחז בו, כי שמתו הבקר. וייחר אף אדוני בעוזה, ויקהו שם האלוהים על השל, וימות שם עם ארון האלוהים. וייחר לדוד על אשר פרץ אדוני פרץ בעוזה, ויקרא למקום ההוא פרץ עוזה עד היום הזה. וירא דוד את אדוני ביום ההוא, ויאמר איך יבוא אלי ארון אדוני. ולא אבא דוד להסיר אליו את ארון אדוני על עיר דוד, ויתהו דוד בית עובד אדום הגיתי. וישב ארון אדוני בית עובד אדום הגיתי 3 חודשים, ויברך אדוני את עובד אדום ואת כל ביתו. ויוגד למלך דוד לאמור, ברך אדוני את בית עובד אדום ואת כל אשר לו בעבור ארון האלוהים. וילך דוד ויעל את ארון האלוהים מבית עובד אדום עיר דוד בשמחה. ויהי כי צעדו נושא ארון אדוני 6 צעדים, ויזבח שור ומרי. ודוד מחרקר בכל עוז לפני אדוני, ודוד חגור אפוד בד. ודוד וכל בית ישראל מעלים את ארון אדוני בתרועה ובקול שופר. והיה ארון אדוני בעיר דוד, ומיכל בת שאול נשקפה בעד החלון, ותרא את המלך דוד מפזז ומחרקר לפני אדוני, ותיבז לו בליבה. ויביאו את ארון אדוני ויציגו אותו במקומו בתוך האוהל אשר נטע לו דוד. ויעל דוד עולות לפני אדוני ושלמים. ויחל דוד מהעלות העולה והשלמים, ויברך את העם בשם אדוני צבאות. ויחלק לכל העם, לכל המון ישראל, למאיש ועד אישה, לאיש חלת לחם אחת ואשפר אחד ואשישה אחת, וילך כל העם איש לביתו. וישוב דוד לברך את ביתו, ותצא מיכל בת שאול לקראת דוד ותאמר, מה נכבד היום מלך ישראל אשר נגלה היום לעיני אמהות עבדיו כהגלות נגלות אחד הריקים. ויאמר דוד אל מיכל לפני אדוני, אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו לצוות אותי נגיד על עם אדוני על ישראל, ושיחקתי לפני אדוני, ונקלותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיני, ועם האמהות אשר אמרת עמם אכבדה. ולמיכל בת שאול לא היה לה ילד עד יום מותה.